בוקר טוב. אנחנו היום מתחילים בעמוד 110 לפי העמודים של הפורמט שלנו, באות ה'. כן, למדנו אתמול בסיום השיעור, קצת היה פה איזה, אני רואה כאילו את ההשוואה של הקיצור עם האות. כל פנים, אנחנו, הרב אמר פה בגוף האות, אמרנו, לפני אמרנו, הסוג עשה חיוב, הסוג עשה שליל, לא תפיס, זה כל זה בבין, בחוכמה, לא אסכול, נקוד עשה אסכול, ולא הנוח עשה, הנוח את החוכמה, ואפילו באי איזו חוכמה, הוא אומר, מכיוון שבסוף יצא מזה, מכיוון שחסר בה השכלה, אז אתה צריך לעורר את הנוח שבדברים. ולעיתים צריך אפילו את הראי לעורר, זאת אומרת שיש לזה קשר, זאת אומרת שזה תפיס. כן, אחרי זה בקיצר זה לא כל כך מופיע. טוב, אבל נראה. הנה, כללות בית התבוננויות אלו. א', ההתבוננות בהרי אלוקית המתלבש בעולמות לחיותן. וב', רגע, נתקלים בכלל איתך? מה, בטח, אנחנו לא חזים שם, סליחה. התהפכו לי שני עמודים. אני בעוד ד', אני מרגיש מה זה. אני בראש, הנה התבוננות שני הדברים, הנעל תדדם, אני מתחיל. היה פעם, אומרים, רב שמואל לויטין מסר שיעור ב-770, בסיור טניה, והבחורים נתנו לו טניה שהיה חסר בו כמה דפים. אולי הוציאו אפילו. הוא ישב ולמד את הטניה וקרא, והמשיך, כן, המשיך מפה לפה, עכשיו היה חסר כמה דפים באמצע, והוא המשיך להסביר את העניין. כן, הוא המשיך להסביר את העניין, הוא רקם ושזר את הדברים בצורה מושלם, שאלו אותו, ואחר אמרו לו, אבל לרב, חסר גם, אל תזה זה ליקוס, הכל זה אלוקות, הכל זה אלוקות. מכנה משותף יש בכל הדברים, זה הקדוש ברוך הוא. כן, אבל אני לא במדרגות נפלאות כאלה, ואני מיד ראיתי שהעסק לא מסתדר. ברוך השם. טוב, זהו. לית מחשבה תפיסה בך כלל. עשיתי את הסיכום, כן, ואמרתי את הקיצר. אמרתי, בקיצר אנחנו לא רואים את ההזדהות המוחלטת עם האות לא המושלמת. בואו נראה. זהו, לית מחשבה תפיסה בך כלל. דבך הוא פנימיות ועצמות אורן סוף ברוך הוא. דבך ופנימיות ועצמיות אורן סוף ברוך הוא אינו שייך תפיסה על ידי השגה. כל עניין של השגה, בך. מה זה בך? בך עצמך. אז לא שייך תפיסה והשגה. עכשיו מתחילים. זה לא מבית, דה השגת השלילה, אף שהיא המדרגה היותר עליונה, דה השגת דה בינה. מבחינת פנימיות בינה אינו תופס בעצמות ברוך הוא. על השגה. על השגת החיוב, הוא בכלל לא מדבר. השגת החיוב? אני יודע מי אתה. בקדוש, אני יודע מי אתה. אני יודע מה אתה לא. כן, את זה אני משיג. ודאי ש... ועל ידי זה אתה נותן תיחום, איזשהו תיחום. לא זה ולא זה ולא זה. מה באמצע? לימות המשיח נציץ פנימה. אבל זה גם כן נותן איזה תיחום, זה גם נותן איזה הגדרה. לא תפיס הבך, הוא מתחיל ישר מהשני, כי הראשון זה ברור, זה ברור. לבוא להגיד, בוא אני אספר לך מי זה הרבי מלובביץ'. אתה מכיר את זה? כן, אתה פוגש בן אדם. אתה חבדיק, בוא אני אספר לך מי זה הרבי מלובביץ'. נכון, ודאי. ואולי אפילו למיילו מזה. כי באמת, שם באגב אני רוצה להגיד. אחד מהחטאים הקדמוניים שלנו, וכשאני אומר קדמוניים, אני מתכוון קדמוניים, זה כנראה מתוך שיניות החטא הזה,
שאנחנו מסתכלים על הרבי ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים מי מדבר. ואז הוא אומר, מה, ואין, ולא רואים, ולא רואים, וזה היום ונורא, שלא רואים עצם זה שלא רואים. זה בכלל היום ונורא, ועצם זה שמה, ועצם זה שבקדוש ברוך הוא לתת מחשבה תפיסה בכלל, זה לא היום ונורא. זה נכון שזה נותן לו את ההרגשה שיש לנו את הקדוש ברוך הוא הכי גדול, שלא יכול להיות, כן? אבל זה שאני, אבל בכל זאת, זה באמת כואב, כואב שלא יודעים ולא רואים. ואני מסתובב, הסתובבנו, זה 40 שנה עם הרגשה שאנחנו כן יודעים, אנחנו יודעים. ומי שאתה חשבת שאתה יודע שמדבר, זה הוא זה שמדבר. לא התחלת ולא הגעת לשום דבר, אתה גם מה שראית זה לא זה מה שראית. אתה ראית משהו מסוים, משהו מסוים. טוב, על כל פנים, לית מחשבה, אז ביני, כל הסוגים זה ביני. השגת החיוב, השגת השלילה, אנחנו התחלנו עוד דלת. לית מחשבה, עכשיו הוא מגיע, עכשיו הוא בא ודורש, את מחשבה, זה היה בפשטות, לא. בכלל, אנחנו צריכים לדעת כדבר, שבאופן כללי. כשאומרים מחשבה, המחשבה בגלל היותה לבוש, פנימי, כן, לבוש לעצמי, זה להשיג בי, בעצמי, מה נעשה בחובי. אז לכן היא כל כך דקה ועדינה ובלתי נרגשת. לכן היא ספונטנית, ולכן היא תמידית. ואילו הדיבור והמייסה, הם לבושים, הם לבושים, הם צריכים להיאמר, להידבר, להיעשות, וגם יש בהם און ואוף. לפעמים, לעת לחשות, לעת לדבר, לעת לעשות, לעת, כל דבר. אני לא יודע איך זה כתוב בדיוק בפסוק, זה נשמע, אבל שלמה המלך, אבל אני לא בטוח, זה יהיה מי שיגיד. ואילו המחשבה היא כל הזמן, מקסימום אני יכול ללכת לסדנה של אי חשיבה שישכנעו אותי לשבת ולחשוב, אני לא חושב, אני לא חושב, אני לא חושב, ואני לא חושב, ועוד יותר, כן? ועוד יותר לא חושב. אבל לכן המחשוב, עכשיו, למה זה? זה ברור, מכיוון שכל עניינה של המחשבה זה להביע לי. דיבור ומאיסי זה להביע לך, המחשוב זה להביע לי. אז מה? אם יצטרכו להניע את המחשבה, או להזיז אותה, או אם זה יהיה און ואוף, הרי יכול להיות שאני אעבור גלגול שלם ואני לא ידע שום דבר, אני לא ידע שהייתי. כי שכחתי ללחוץ על הבוילר, כן? שכחתי ללחוץ, להפעיל את זה. או לחלופין, אילו יצויר שהדיבור והמייסה, הם היו באופן דמחשווה, והייתי כל מה שאני רק חושב עליך, הייתי אומר בדיוק, או אתה, או להפך. הרי תשמע, היינו רק מתחבקים ומתנשקים כל היום. אז תשמע, זה לא סדר חיים רגיל, אבל מה שבטוח, שכל הזוגות היו מתגרשים, וזה היה מידת האמת הנוראית, מפלצת האמת הייתה שולטת בכל. ולכן טוב עשה הקדוש ברוך הוא. מכיוון אם כן שהמחשבה היא כל כך דקה, היא סוג של לבוש שהוא לא לבושי. כמו אור. כמו אור. שהאור הוא בעצם עבר עם פונקציה לבושית. כל הפונקציות של האור זה חוץ מלחסות על האור שלנו. כן? רק את זה, כן, להסתיר מפני צניעות, רק את זה הוא לא עושה. אבל חוץ מזה, כל הפונקציות שלו זה פונקציות הגנה, בידוד. עכשיו כך, ולכן מחמת זה שהמחשבה היא כל כך בטעילה, אז במקום שכתוב מחשבה, זה יכול לתפוס הרבה מילים. ישראל עלו במחשבה. מחשבה לעומת דיבור. מלוכים זה מדיבור, ואילו ישראל עלו במחשבה. אז מחשבה, מה זה מחשבה? אבל ישראל עלו במחשבה.
זה יכול להיות בינה, זה יכול להיות חוכמה, זה יכול להיות רצון, ולמי לא מזה. והכל מסתדר, מכיוון שכולם, ההבאה שלהם בצורה אוטומטית וטבעית, היא דרך המחשבה, ולכן המחשבה היא משומשת לכל מיני, לכל מיני דברים. אז הנה מקודם למדנו, אני אומר את זה הכל, אמרנו, לעת מחשבה תפיסה בכלל, מחשבה זה הולך על בינה למדרגותיה, אפילו המדרגה הפנימית של בינה יותר. ועכשיו הרי מתחיל את המחשבה, זה הולך על חוכמה בכלל. גם עם חוכמה אי אפשר לתפוס. הסברנו מקודם בינה, אחרי זה חוכמה. עכשיו הרי מתחיל להכניס את הכל בתוך, בתוך, המאמר, בתוך המאמר הזוהר. מה הבדל בין מחשבה לשכל? שכל זה המהות של הדברים, המחשבה היא הגילוי. בדרך כלל שכל אתה יודע דרך הגילוי שלו, אתה יודע שאתה משכיל, זה ההשכלה. המחשבה יכולה להיות גם רגש, אבל עוד פעם זה לא הרגש בעצמו, זה הגילוי של הרגש, כן? המחשבה יכול להיות סתם כל מיני שטויות גם כן, אבל זה לא השטויות, זה הגילוי של השטויות. טוב, אומר הרבה, בואו נראה. דלמי בואי, לא צריך להגיד, זה השגת השלילה, אף שהיא במדרגה יותר עליונה, זה השגת דבינה, בחינת פנימיות בינה, אינו תופס בעצמות ברוך הוא, אלא, אני בשורה, סוף שורה שלישית, דגם, סוף שורה שלישית של האות, אלא דגם מחשבה, שהיא חשב, מה, כן, דחוכמה, או, מחשבה, זה חשב, מה, כן, עכשיו הרבי מכניס את העניין הזה של מחשבה ורותם אותה לחוכמה. דחוכמה בכלל הוא בחינת עין. אנחנו למדנו מקודם, כן? למדנו בתחילת האות הקודמת שחוכמה ובינה זה עין ויש. מה שבחוכמה, חוכמה בלתי נרגשת, כן? חוכמה בלתי נרגשת. חוכמה היא לא, היא טוב. חוכמה ובינה זה עין ויש. עכשיו בחוכמה גופה יש חשב מה, מחשבה חשב מה. מה זה הדרגה של הפנימיות של החוכמה? עין. מין עין, הדר, ביטול. אחרי זה בחוכמה יש כוח ומה. כן, ככה מוסבר. יש כוח ומה. זה שתי מדרגות בחוכמה, הפנימיות והחיצוניות שבה. אם כן, אומר לנו עכשיו הרב, הוא אומר ככה. אלא דגם מחשבה שהיא חשב מה דחוכמה, דחוכמה בכלל הוא בחינת עין, וחשב הוא ההנחה השכלית, ומה הוא בחינת ראייה דחוכמה. הרי גם כן אינו תופס בעצמות ברוך הוא. מחשבה זה בכלל הולך על חוכמה. ובחוכמה גופה יש שתי... עכשיו ככה, עוד פעם. בואו הבה נזכור, בחוכמה יש שלוש מדרגות. יש לנו את הפנימיות של החוכמה, שזה ראי דחוכמה. ראייה דחוכמה. יש לנו את ההנחה דחוכמה. ויש לנו את ה... את האסכולה של החוכמה, הניסוח, איך שהחוכמה היא מתחילה להיות חלק, ההתחלה של, של, של השכל, שזה הבינה תיקח וזה תפתח. עכשיו, אז עכשיו, או, נגיד ככה, יש מחשבה. מחשבה, הוא אומר, חשב מה? מה? מה זה הראייה? מה? ראייה, הראשון, הכי עליון, תסתכל. העליון, כן? אני, העליון שבהם. עכשיו, מה חשב? על זה בכלל לא מדברים. עכשיו, כשאומרים חוכמה, כן? חוכמה, כשאומרים חוכמה, אז זאת אומרת כוח ומה. אז הרבה פעמים בסיס, זאת אומרת, זה כוח וזה מה. מפה ומעלה. כן? מפה ומעלה. אבל בסדר, זה חוקי. אלא איך ראייה זה יכול לדינה של ביטול, של מה? ראייה זה... לא, זה... כן, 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 בסדר, אני... דווקא כשאני רואה, אני הכי מתפעל. אני חושב שעוד מעט נדבר קצת על זה, זה לא עניין של התפעלות.
זה ודאות. ודאות בדבר, כן? אתה יודע, אני חושב כמדומני, אני לא זוכר אם פה או באמרים אחרים, זה מופיע. כי אני בשבת עברתי על המרגלות של הרבי. כן, יש לה, מי הרבי שלוש מרגלות בפומי דרבי. אז עברתי קצת בשביל לראות, כן, זה הכל, זה הכל אותו מאמר. זה הכל אותו מאמר, וזה עדיין מתיחות לפה, מתיחות לפה. אני לא זוכר איפה דובר על העניין של... אבל יש, שלא תהיה, ככה יש בחזל, שלא תהיה שמיעה כראייה. כן? מה הכוונה שלא תהיה שמיעה כראייה? למשל, אומרים את זה בהלכות עדות. כן? נגיד, שלא תהיה שמיעה יותר גדולה מראייה. אם הדיינים ראו משהו, אז זה ממש ודאות. כי הלא, הם שומעים ממני וממך, הם שומעים ממני וממך, אז הם מקבלים את הדין. אם הם ראו, אז הם ראו, זה ודאות, זה סוג של ודאות שונה לגמרי. הם פסולים לדון. עכשיו, נכון. למה? מצד איזה עניין? מצד העניין שכתוב, ועומדו שני אנושים, כן? צריך להיות שהדיין והדיין והעד לא יהיו אותו אחד. צריך להיות, אני אגיד עכשיו, וורד שלא שייך. באמת שלא. רק מצד הדיני עדות, שגם הדיני עדות לא לגמרי שייכים. אבל ככה זהו דרכה של האסוציאציה. יש ככה. זה שייך ונכנס בהרבה מקומות. יש, אומרים ככה, שקרוב פסול לעדות בין לחיוב, בין חיוב לבין לזכות. קרוב פסול, הבן שלי, הוא לא יכול להעיד לי. בין לזכות, בין לחיוב. מה זאת אומרת? זה ברור. אם הוא אומר, יש לו ריב איתו, אבא צודק, ואני אומר לכם, זה לא בגלל שזה אבא. כן? הכסף שלו. זה ברור. זה ברור. אבל... אבל אם הוא בא ואומר, הוא צודק, כן, הוא צודק, אז מה, אז אדרבה, יש פה איזה מהימנות הרבה יותר עמוקה. מה שמסבירים בוורט, זה לא בוורט, מה שמסבירים באמיר, אומרים שכתוב ועמדו שני אנשים, שהדין שצריך להיות איש שעומד ומעיד, ובן שמעיד נגד האבא שלו, אז הוא בהמה. אז יכול להיות שהוא נאמן לגמרי. אולי, מצד נאמנות יכול להיות, אבל הוא פסול מכיוון שבן אדם הוא לא. שהוא חלק מאבא, בסדר, נו, אבל הם אוכלים, אתה יודע, זה מערכת עיכול נפרדת, אתה יודע. זו אמירה, הרבה פעמים, כשיש ויכוחים וזה, יש ילדים שמצטרפים כאילו, שחסר להם השלמה לאישיות שלהם, אז האישיות שלהם נבנית בזה שאפילו אני אומר שהפעם הוא הגזים. שתוק, סוס, שתוק. אתה לא יכול לדבר. טוב, אבל בואו נחזור. כן, העניין של, אתה זוכר למשל, מה שיש לנו את ה... מה שכתוב, רואים את הנשמע, שומעים את הנראה. מה, איך אל תרבי מסביר את זה? שיחה של הרבי, בסדר. שרואים את המציאות, אלוקות בהמציאות. עוד פעם, תיתן אבל את הנקודה. ראייה זה ודאות מוחלטת בדבר, וזה בדיוק מה שרוצים להגיד. זה רק זה... ככה זה יוצא, גם כן. למשל, יש את המושג, דיברנו על זה אתמול או שלשום, שבסימנים צריך לתת סימנים. איבדת משהו, אתה צריך לתת סימנים. תלמיד חכם לא צריך לתת סימנים לדבר שלו. למה? יש לו תביעת עין דראייה. זה שלי. למה? יש לו פס, יש לו חריץ, יש לו כתוב. זה שלי. הוא רואה את הדברים. הראייה באה ועוד פעם, בואו לא נכנס רגשית לזה, כן? אבל יש מצד חוכמה, ראייה היא שייכת לחוכמה, דבר שם מצד הוודאות שבדבר, זה לא מצד הפרטים, זה מצד האמת של הדבר. בינה, היא דווקא באה ומנתח את הדברים מצד, אז רגע, אתה יודע, מצד... זה כף.
האמת שאפשר לחלוק בזה, יכול להיות שמישהו יאמר כפית, כן? אתה יודע, אתה בא לכל אחד, איפה הכפות פה? אז אני אומר לך משהו כזה, רגע, סליחה, זה, מי שותה אם זה מרק? נמלים? כן? אז, אז, אין לך משהו כזה? תרבד כזה, אין לך? אבל זה כף, כן? זה כף. עכשיו, בוא תתאר את זה מצד בינה, באופן ששמיעה. פלסטיק לבן עם ידית, פה יש שקיעה, האורך שלו, ככה אני יכול שעה לתאר לך את זה. שעה לתאר אצלך. ומצד חוך, כף, זהו. ברור, רגע, רגע, יאה, אמרתי לך 20 סנטים. כף. בסדר, אז אני אמרתי השפעה, כף השפעה, בסדר. נכון, יאה זה כף השפעה. אבל ממתי התחילו להגיד יאה? אני מילדותי, אף אחד לא היה אומר יאה. כף השפעה קראו לזה. טוב, כף השפעה. טוב, אז עוד פעם, אנחנו מדברים, שלושת המדרגות האלה, הוא אומר לנו, חשב, זה הולך המדרגה התחתונה יותר, המדרג של, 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 הסוג, של, של המונחות של בינה. ומה? זה הראייה. זה לראות, להגיד בצד הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אני רואה, כביכול, כביכול. רגע. הרי גם כן אינו תופס, אז גם מחשבה גם כן אינו תופס בעצמות, אמרנו לת מחשבה תפיסה בי. מה זה מחשבה? אנחנו בכלל לא מדברים על הדרגה של חוכמה בתור החלק האחרון, על הדרגה כפי שכינינו אותה בשם יסוד אבא. לא על זה מדברים, אנחנו מדברים על הדרגות, שני המדרגות, מח ושווה, כן? חשב, מה? כן? חשב ומה? שני המדרגות העליונות, גם לתפיסה בך, לא תפיסה בך. דימי עוד ראייה דחוכמה, הוא למעלה מההשגה לגמרי. ומכל מקום הרי נתוסף על ידי זה ידיעה שכלית, גם כן בנביאה גדולה ביותר. עוד פעם. זה מה שאנחנו אמרנו גם בסוף האות הקודמת, ואני חיפשתי את זה בקיצור ולא מצאתי. עצם זה שאתה מתבלבל לך העסק, אתה צריך להפריח רוח חיים. איך? תכניס בך את המונחות, תנסה לרענן את המונחות. לעתים צריך אפילו לעורר את הראייה. אם אתה תצליח שבמהלך השכלי, כן? במהלך של הפלפול וההתפלפלות בדברים, אתה תצליח לעורר לרגע את ה... אני לא עורר. זה אני לא יודע להגיד לך. אבל אני אגיד לך כך, תחשוב רגע ככה. בכיוון סתם אחר לגמרי, רק לנקודה. עוד פעם אני אמרתי, אני חוזר ואומר, דיברתי בשיעור קודם, וגם לפני, ולפני זה חשבתי על זה. כשאתה אומר פה הנחה דחוכמה, ואחרי זה אתה אומר ראייה דחוכמה, אני לא יודע אם אי פעם זכיתי לדבר הזה. זה באמת, זה מדרגות עומק, כן? זה מדרגות עומק, באמת מדרגות עומק. כי מה זאת אומרת, ואולי טעית, אולי טעית. זה סוג של, אני הייתי אומר, אז לכן אני... אתמול אמרתי על זה, זה מה כזה? אינטואיציה, כאילו. חורה בחוכמה אין טעות. בסדר, אבל אתה מבין שזה יכול להיות כזה. נכון. או, אתה אומר לי עכשיו, לכאורה בחוכמה לא יכול להיות טעות. כן, אבל פעם, פעמיים קרה לי בחיים כאלה דברים, כן. אבל דברים, זה חוש מוחלט באמת. חוש מוחלט באמת. עכשיו, אני סתם אתן לך בכיוון אחר. תגיד ככה. אני ישבתי, נגיד, כן, הכל נגיד, כן? ישבתי ולמדתי והתבוננתי והגעתי להרגש של אהבה. הרגש של אהבה. כשאני מתחיל להתפלל,
ולאט לאט אתה יודע, כמו אוטו שנוסע לידך עם רמקולים אפקט דופלר כזה, ככה פתאום הכל דואך כזה. אז האהבה נגמרת, ואחרי זה הולכים לחיים. אז מה צריך לעשות? לרענן ולחזור לרגע, לרגע המכונן, לרגע של התגלות. סתם, תחשוב, נגיד, אתה עושה, שאני הייתי, פתאום, לא יודע, ואני רואה את הרבה. לחיים, וכן, וכן, ולא, וכן, ואוי, אוי, ויהיה, כך עוד לא, יאללה, בוא נלך. יש את המושג הזה, אתה מדבר איתי איך מעוררים אותו, אני לא יודע איך עושים אותו בהתחלה, מאיפה מגיעים אליו בהתחלה, אז אני מנסה להשוות אותו לדברים אחרים, אולי מי יודע, אולי זה יתפתח פה לכיוונים מעניינים. אם כן, אומר פה, דה חוכמה, עוד פעם, אני, מכיוון שהדבר הזה, אם הוא יתגלה לי, אם הוא יתרענן אצלי, זה פתאום ייתן לי שטף והשגות אחרות, זה ירענן לי את כל ההשגה. זה לא רק לגבי משהו עניין שלמדת, זה לא, באופן כללי. לא, אני מדבר פה לגבי עניין מה שלמדנו, אבל באמת זה גם יכול להיות. כי אם זה אמת, אז בכל המקומות, זה ודאי, זה ירדו הרבה הסימונים. אבל הבעיה היא שאתה, בדרך כלל אנחנו מעלימים את זה, כי זה קשה לחיות עם אמת. אני סוחב את זה לכל מיני כיוונים. אמת, אמת זה דבר שקשה, ואני אגיד אני חשבתי ככה, יש אנחנו לפני התקיעס אומרים את הפסוקים, לפני התקיעס, לפני מוסף, אומרים שם את הפסוקים שידעתי השם כצדק משפטיך ואמונה ניתן. מה פירוש? מה הפירוש? הפירוש האמיתי? פירוש האמיתי, ידעת שכיצדת משפטך ובאמת אתה עינית אותי, לא, זה לא בא סתם, ואמונה היא ניתן, זה הפירוש הפשוט. אבל אפשר, אבל אנחנו, שאנחנו נלחמים על אמונה, אתה נתת לי אמונה ועינית אותי בזה, כי אמונה היא מענה. לא שזה קשור באותיות. כי אתה צריך לחיות בעולם הזה ועם האמת. אל תשכח שאין כמו שוודים. יורגן סון, חיים טובים. הוא משרים, יורד לאילת להשתזף. אנחנו הכל, הכל משמעותי ואמיתי וצריך וזה. יא, יום נפלא ונעים, ולחיים, יחי המלך המושיח, היום טס קיסלב, ורואים שהאדמו"ר האמצעי, מחד גיסא, זה כמו מייש רבינו, כן? כמו מייש רבינו, כן? וכמו משה רבינו שנולד והסתלק באותו יום. שמה שהרבה אומר על זה, כן? בדבר מלכוס. המידר גיסא הוא כמו... המידר גיסא הוא כמו... הוא כמו רשבי. כי רשבי בהסתלקותו, באיזה מילה הוא הסתלק? חיים. לא סיים בוצינה קדיש למי מרחי מהדואי לו. הוא לא סיים להגיד חיים עד העולם, והוא הסתלק. והדמור האמצעי, הוא אמר מיימר, ובאמצע המיימר, כשהוא אמר אורן סוף חיי החיים, אז הוא הסתלק באותה מילים.